גבירותיי ורבותיי, ילדים וילדות, תחרות הלהקות השנתית של אין גנים יוצאת לדרך! כל הלהקה שלי עושה ריקודים מברזיל. אנחנו למעשה קוראים לזה קפוארה! אוי, קפוארה? מה זה קפוארה? אני מקווה שזה לא מדבק. כמה זמן כבר יש לך את הקפוארה הזאת? כבר יש איזה תרופה? קופיקו, אתה כזה מצחיק. קפוארה זו אומנות מברזיל. אנחנו עומדים על הידיים, עושים סלטות באוויר, קופצים, מוזיקה. בעצם, כל מה שאתם מכירים ילדים, אני יכול לעשות הפוך. להיות חבר שלי. יש לי הצעה מדהימה. אני רוצה שאתה תצטרף ללהקה שלי. וואו, להקה, בטח שאני רוצה. תן כיף. הופה. למה להעדיף? הופה. למה אתה כדאי? הופה. מאוחר מדי. תקשיבו ילדים, הזוכה בתחרות מקבל טיול בעולם למקום שהוא בוחר בו. אני לא מאמין! בוא נבחר בחונטוזה! איך אני מתגעגע לחונטוזה! אני אראה את קופי מאמה! יהיה לי שקט משושנה! אני אשתה לי שייק בננה! נוסעים לחונטוזה! אני הולך להראות! אנחנו נוסעים, מה? אנחנו הכי טובים! אני כבר ראיתי את הקפואריסטים שלך! הם הרקדנים הכי טובים בעולם! לאף אחד לא יהיה בתחרות! גם קפוארה וגם... קופחה תחכמוני!